אז מה יותר טוב ממנת פסטה מעולה מלאת רוטב? אני אגיד לכם מה. מנת פסטה שמגיעה עם הנוף הקסום הזה של קיבוץ יוטבטה כאן בערבה. אני נמצאת על סט צילומי הפרסומת החדשה של שמנת יוטבטה בשיתוף אתר פודי, ולי הבטיחו מנה מנצחת. הדרמתי עד לכאן כדי לטעום. אבל רגע, יוטבטה זה לא רק שוקו? יש לנו ברז שוקו ביוטבטה, וביוטבטה עושים את השוקו הכי טעים, ויש לנו חלב הכי טעים, ויש לנו גם שמנות הכי טעימות. את משחקת את בתיה, השחקנית הראשית כאן בפרסומת, ממש שחקנית מקצועית. אני לגמרי חובבת, ובעיקר אני חובבת את מחלבת יוטבטה, שמוצבת ממש על יד הבית שלי. השמנת עושה פלאים לפסטה שאני מגישה לנכדים שלי. תבינו שיונה בשלנית. יש פה דיון, איך אומרים את המילה בשלנית? בשלנית? אני עם רוני. בשלנית. בשלנית. ספר לי קצת על הרעיון מאחורי הפרסומת. בעצם רצינו להביא את היוטבטאים האמיתיים, את האנשים של המקום, שהביאו גם את הטעם של המקום. כל מי שאתם רואים בפרסומות שלנו, זה אנשים שחיים פה, והם חברי קיבוץ יוטבטה. הקטע הזה של רכלנות קיבוצית. טעים, לא טעים. בדיוק, היא הכינה את זה, היא לא הכינה את זה. יוטבטה זה ההגשמה של החלום הציוני. הם הצליחו לייצר בעצם את המוצרים הכי טעימים שיש. המקום הזה מצליח להגיע בסוף לכל מדינת ישראל. סליחה, תגיד, איפה אני יכולה למצוא את השמנת? אצלו. הוא לקח את כל השמנת, החתול. איפה השמנת? פינת קפה. יש לך מושג איפה השמנת? אין לי מושג. איפה שישרת אותה, מה זאת אומרת? כל השמנת אצלי במקרה חובה. יפתרה את האלומה. כולם פה אומרים כל היום שמדובר בשמנת עם טעם של המקום. ממש אפשר להרגיש את הטעם של יוטבטה. נראה לי סוף סוף הגיע הזמן שגם אני איתם. טעים.